בינינו לבין עצמנו. ערב טוב ליושב ראש ועדת החוקה, חבר הכנסת שמחה רוטמן. ערב טוב. איך התחושה? תראה, אני חושב שמדינת ישראל עלתה היום על מסלול חדש אחרי 30 שנים של דיקטטורה שיפוטית, שבאמת, שהלכה והחריפה אגב עם השנים. אנחנו סוף סוף מתחילים תהליך של תיקון, סוף סוף מתחילים תהליך של חזרה אולי למשפחת העמים, שבה העם בוחר את השופטים, שבה בית המשפט לא יכול לבטל חוקים על בסיס חוקי יסוד שהוא המציא לעצמו, לוודאי לא יכול לגעת בחוקי יסוד. אנחנו מתחילים, ואתמול היה צעד מאוד מאוד משמעותי להתחיל את התהליך הזה. אז איך אתה מסביר את הפער הזה בין הטקסט שאתה אומר לבין טקסטים שנאמרים על ידי האופוזיציה, סוף המדינה, קץ הדמוקרטיה, הלכה המדינה, מה שהיה לא יהיה עוד? מאיפה הפער הזה ומה מדאיג אותם? יש חלקים באופוזיציה שיודעים שבמשך שנים רבות העם בישראל מצביע ימין ומקבל שמאל, והם יודעים שהעם ככל הנראה לא יצביע להם בעתיד, כך הם חושבים וכך הם מעריכים, ובעצם הדרך היחידה שלהם להישאר בשלטון גם כשהם מפסידים בקלפי, זה באמצעות בית המשפט או היועצים המשפטיים, והדבר הזה מבחינתם זה אובדן של מאחז כוח מאוד מאוד חזק. לעומת זאת, יש אנשים שאני באמת מצטרף לתהייה שלך, חיילה. יש אנשים שהצעות החוק שאני מציע, לא רק שהם כבר הצביעו בעדם, אני מתכוון לגדעון סער ולאיפת שאשא ביטון ולשרן השכל ולמתן כהנה, אלא חלק מההצעות שלי הם אפילו מתונות יותר מההצעות שהגישו בעבר אנשי ישראל ביתנו. הם כן מתישהו אמורים להיות בשלטון, כי הם מייצגים מפלגות מרכז או מפלגות שמגדירות את עצמו כמפלגות ימין, ומה האינטרס שלהם? לדעתי פוזיציה פוליטית, אבל באמת כדאי לשאול אותה. מעבר לגופים הפוליטיים, אנחנו רואים שהמחאה מורכבת, נכון, גם מבעלי אינטרסים, אבל גם מהרבה מאוד אזרחים שכן דואגים, שכן דואגים מזכויות הפרט שיפגעו, שכן דואגים שהשופטים יבחרו רק על ידי קואליציה, מה שנקרא באופן אמיתי הם דואגים מהדברים חושב, האלה. בוודאי כן. חושב שהדאגה שלהם היא אמיתית וכנה, של רוב המוחלט של המפגינים, לא אותם אנשים כמובן שמדברים על מלחמת אחים או על אחיזה בנשק, אלא באמת כן, הרבה מאוד אנשים מלח הארץ שמפגינים כי הם מודאגים. ואני אומר להם, אתמול אני בנאום שלי אמרתי באנגלית לאנשים בתפוצות, don't read the news, read the bill. אל תקראו, אל תצפו בחדשות, תראו מה הוגש על מה בחוק, מה כתוב בפועל. לא בהפחדות, לא בדמיונות. אני בטוח שאם אני הייתי צופה כל היום בתעמולה של אנשי יש עתיד שמספרים לנו שעוד שנייה שמים על כל הקרייניות בטלוויזיה שביס ושהולכים לשלול את זכות הבחירה מנשים, יכול להיות שגם אני הייתי מודאג. חברת הכנסת מירב בן ארי קוראת לך פריבילג אשכנזי. ועכשיו אני רוצה להגיד משהו על שמחה רוטמן, כי זה הוציא אותי מדעתי. יושב לי פה, עומד, סליחה, האשכנזי הפריבילג הזה, ונותן לנו טיפים על קיפוח. לגבי אשכנזי ככל הנראה היא צודקת, לגבי פריבילג אני לא ממש יודע למה היא מתכוונת. אני חייב לומר שברמה אישית אני לא ממש הצלחתי להבין במה זכיתי למבול השקרים כלפיי, כלפי מפלגתי, מפיה של חברת הכנסת מירב בן ארי. אני אפילו, לא שזה לא נושא ששווה להתייחס אליו, הייצוג של בני עדות המזרח בבית המשפט העליון או זה, אבל למען האמת אתמול, לא בגלל שזה לא נושא חשוב, פשוט לא יצא לי להתייחס אליו, לא הבנתי כל כך מה היא רצתה, אבל אין ספק שבמפלגה, בפתק שהוכנס לקלפי, הפתק ט' בבחירות האחרונות, נכנסו 14 חברי כנסת עוד לפני הנורווגים. לדעתי, בתוך הקבוצה הזאת, יש יותר בני עדות המזרח מאשר ב-20 השנים האחרונות בבית המשפט העליון, בפער ניכר. לדעתך, יערכו תיקונים לחוקים בין הקריאה הראשונה לקריאה השנייה והשלישית? א', בוודאי, גם זה נאמר לפני הקריאה הראשונה. אני חייב לומר שאפילו בשלב הטיוטה, עד שלב הקריאה הראשונה, כבר הוכנסו שינויים, ואני בהחלט מקווה שגם לגופו של עניין וגם יבואו חברי אופוזיציה ויבואו ויציעו תיקונים ושינויים שיקלו עליהם את התמיכה לחוק או להוריד את עוצמת ההתנגדות, זה גם בסדר לכל מיני דברים שמפריעים להם, ואנחנו בהחלט פתוחים, כמובן בלי להתפשר על העיקרון הבסיסי ביותר של השבת הריבונות לעם, בשביל זה נבחרנו. אבל יש המון המון דברים שאפשר להציף במהלך החקיקה ולמצוא להם פתרונות. אז אתה בעד או נגד מתווה הנשיא? אני חושב שבמתווה הנשיא יש נקודות מאוד מאוד טובות, נכונות וחשובות. הוא מכיר בצורה ברורה בבעיות ותקלות רבות שיש במערכת המשפט. הוא מציע גם דרכים לפתרונם או לצמצומם. יש בו דברים גם שאני פחות מסכים איתם, אבל אני חושב שבהחלט אפשר לנהל מסע ומתן ולשבת ולדבר גם על הבסיס הזה. אז אתה ויריב לוין רואים עין בעין את הדברים או שיש ביניכם פערים? יש בינינו פערים. בעצם העובדה שאנחנו שני בני אדם, לא רואים הכל אותו דבר. מי שמסתכל על ההצעה שלי לבחירת שופטים,
המשפטים ומה שהיה בטיוטה הראשונית שלו ומה שבעילת הסבירות, בחלק מהדברים אני ראיתי את מה שהוא כתב ואמרתי וואו, זה אפילו רעיון יותר טוב ממה שאני כתבתי לעצמי, וחלק מהדברים הוא אומר להפך, מתנהל שיג ושיח בין שני אנשים שמכירים את הנושא ולא עשויים מאור אחד, כך זה עובד. החקיקה תתקדם, סמוטריץ' נתניהו תומכים באמת בחקיקה? אני חושב שכל הקואליציה כולה כאיש אחד, בוודאי שבצלאל סמוטריץ' ראש המפלגה שלי שהציג יחד איתי לפני הבחירות את תוכנית חוק וצדק, אבל כמובן כל הקואליציה כולה מגובשת מאחורי הדבר הזה, זה נמצא בהסכם הקואליציוני. המחאה מדאיגה אותך, אתה פוחד ממנה? אני לא מדבר על פחד ודאגה, אני בעיקר עצוב על כך שלצערי חלק מתעמולת תעמולת הכזב, קמפיין ה-BDS של אנשי יש עתיד ובראשם יאיר לפיד, נגד המדינה, נגד הרפורמה, השמצות באמת מופרכות שלפעמים אני לא יודע אפילו מאיפה להתחיל בלהתמודד איתם, קונות להם שביטה גם בחלק מכלי התקשורת וגם אצל הציבור המפגינים. חוסר ההיכרות שקיים אצל חלקים מסוימים בעם גורם להם לחשוב שבשנייה שאנחנו עולים לשלטון אנחנו מחר בבוקר שמים שביסים, וזה נשמע להם כמו שקר שאפשר לספר, שזה יש, כאילו יש תוכנית כזאת שלי, של בצלאל, של מישהו מהמפלגה. מישהו, עצם העובדה שהשקר הזה תפס לעצמו, מישהו היה מוכן להגיד אותו ברצינות, רק מראה עד כמה חוסר ההיכרות, וצריך באמת לפעול לא רק בדרך המערכת הפוליטית, לא רק להסכמות על חוק מסוים כזה או אחר, אלא דרך שאנחנו בעם כולנו נכיר אחד את השני ולא נפחד אחד מהשני. אתה רוצה להתייחס לקולות שקוראים לאחוז בנשק, לפגוע ועוד? הדברים האלו הם כמובן מחוץ לגדר באופן מוחלט, ולצר לי על כך שהדברים האלו באים לא משולי המחנה, לא מאנשי קצה, אלא מאנשים, חלקם ראשי ממשלה לשעבר, ראש עיר, כל מיני אנשים שמתבטאים בחוסר אחריות קיצוני, ומוסיפים תברה ומסכנים, אומרים שיש התראות בנושא הזה בדרגים הגבוהים ביותר, והדבר הזה, אני כמובן באופן אישי לא מצוי בעניינים הביטחוניים, אבל אני יודע שתוגברה הבטחה סביבי, אז כנראה שיש משהו מאחורי הדברים האלו, אבל הדברים האלו בעיניי הם קו אדום שאסור לנו לחצות. תודה רבה לך, חבר הכנסת רוטמן. תודה רבה. תודה רבה. שלום, חבר הכנסת אחמד טיבי.